תהליך חדש לתשלום הטבות מקדונלדס. שילוב בין שני סוגי שוברים. במקרה בו משלמים באמצעות קוד בין 12 ספרות ושובר בין 16 ספרות, יש לפעול באופן הבא. לחצו להתחלה. בחרו איפה אוכלים. בחרו את ההזמנה שלכם, כמות הארוחות הרצויה ומוצרים נוספים שתרצו להזמין, והמשיכו בלחיצה על סיום. לחצו לאישור ומעבר לתשלום. בחרו תשלום באמצעות כרטיסי חברות. בחרו את המועדון. לחצו על הקלדת קוד בעמדת המקטאץ'. הקלידו את הקוד בין 12 הספרות ולחצו על אישור. על גבי המסך תופיע הערה כי בוצע תשלום חלקי, ויש להשלים את הסכום בכרטיס אחר. לחצו על אישור. יש לבחור באמצעי התשלום הנוסף להשלמת העסקה. על מנת לשלם באמצעות שובר בין 16 ספרות, יש לבחור במועדון המבוקש. לחצו על תשלום דרך המסופון. הקלידו את מספר השובר בין 16 הספרות על גבי מסך המסופון במלבן העליון או בהקלדה על המקשים ולחצו לאישור. הקלידו את התוקף בין 4 הספרות במלבן התחתון ולחצו לאישור. נמשיך בהקלדת קוד ההבטחה CVV בין 3 הספרות. לסיום יש לאשר את הפעולה. זהו, סיימתם. ההזמנה בדרך.